להקת התיכון האלמונית של תיכון גל לא מפסיקה להפתיע. אתמול היא עלתה לחצי הגמר בתוכנית הכוכבים של סיימון, הכוכב נולד של התיכונים. מי שהתחילו כשתי להקות אויבות, השקופים נגד האלופים, שרים היום בכל אחד וכובשים את המסך. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים מאהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, אל תגיד אבל, הוא שוב כאן, זה הייסקול פסטיגל. תאורה נכונה, אנשים מחכים, את נראית מוכנה, ואין כבר שקופים וגם אין אלופים, כן זה לא יאמן שעברה לשנה, ואיזו שנה, שנה משונה, איך הכל מסתדר, איך הכל השתנה, עכשיו זה ביחד, עכשיו להקה, כבר שוב חנוכה, עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים מאהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, אל תגיד אבל, הוא שוב כאן, זה הייסקול פסטיגל. ידיעה דרמטית מהערב הזה, חודשיים לפני גמר התיכונים של סיימון, ועומר מלהקת תיכון גל עוזב. הוא התקבל לקבוצת הצעירים של הלוס אנג'לס לייקרס בארצות הברית, לא פחות. לטובתם הוא נפרד מחבריו ללהקה. עומר נסע לנסות NBA, אליאנה והוא נפרדו, אבל היי, זה אולי לא סופי, יש דברים לא גמורים, בלילות הם בסקייפ לפעמים מדברים. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים מאהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, אל תגיד אבל, הוא שוב כאן, זה הייסקול פסטיגל. ואיזו שנה, שנה משונה, איך הכל הסתדר, איך הכל השתנה. עכשיו זה ביחד, עכשיו להקה, כן זה לא יאמן שכבר שוב חנוכה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים באהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, ניצחנו את הפחד, שרים באהבה. שרים ביחד. שרים זה הייסקול פסטיגל. אז הספירה לאחור הסתיימה לפני כמה דקות. החל בשידור חי אירוע הגמר הגדול של הכוכבים של סיימון, עונה 17. רק תיכון אחד יזכה בפרס ענק ובכבוד. נעבור עכשיו בשידור חי אל במת הגמר. כן, גיא, הגמר הגדול עומד להתחיל, וערב טוב לחברי להקת תיכון גל, שמאוד רוצים את המקום הראשון הערב, אושרת, דניאל, שירן, נווה ואליאנה. היי גיא, ערב טוב. ערב טוב. אז עם יד על הלב, מי ינצח הערב בגמר הגדול? אתם? או תיכון סביוני סביונים? שאלה. ברור שאנחנו. מה קרה לך? את מדברת פה עם המנצחים. כן! אליאנה, את איתנו? כן, כן. והנה הוא, המתחרה הגדול של להקת תיכון גל, תובל מתיכון סביוני סביונים. ערב טוב, תובל. ערב טוב גיא, נעים להכיר. כן, נמצא איתנו כאן גם המנהל
של סביוני סביונים. אז תובל, איך אתה מרגיש הערב? הוא מאוד מתרגש בכל זאת. תיכון סביוני סביונים הולך להביא הערב שיר שאי אפשר לנצח אותו, עם זמר שאי אפשר לנצח אותו, ואנחנו הערב הולכים לקחת את הגמר נגד להקת תיכון דל. אם כן, המון רגשות, המון דרמה ומתח, כאן הערב בגמר הכוכבים של סיימון. אליאנה, תובל, מה עם איזו לחיצת יד ספורטיבית, ככה, בין שני מנהיגי הלהקות? שיהיה בהצלחה. תיכון דל. הוא גדול, הוא ענק, אנחנו לוקחים את הגמר הזה בהליכה. בוא תובל. אז הנה זה קורה, ממש עכשיו. גמר הכוכבים של סיימון, עונה 17, מתחילים. מאות תיכונים ניגשו לאודישנים, רק 2 הגיעו לגמר. צופים יקרים, קהל נכבד, ברוכים הבאים בשידור חי לגמר הגדול של הכוכבים של סיימון. כל הלבבות כבר נרגשים עכשיו, הם יודעים הלילה ייוולד כוכב. המצלמות כולן דולקות, סופרים עכשיו את הדקות, מי הלהקה שתעשה את המכה. אז גבירותיי ורבותיי, חסר רק איש אחד. אדיר נדיר מושלם יחיד ומיוחד, אהוב חשוב בעיר בכפר, חתיכים אחלה של שיער. קבלו עכשיו את סיימון, סיימון סטאר. קבלו את סיימון סטאר. 4, 3, 2, 1. סיימון, סיימון, איזה חתיך. סיימון, כוכבים וממליך. סיימון, סיימון, פשוט מושלם. סיימון, שולט בעולם. סיימון איזה הורס, תשלחו אס.אם.אס, יהיו התיכון שיצא ראשון. סיימון, הערב נדע מי יזכה בגמר ויצא פה אגדה. כבר 20 שנה מספר אחד בתחום, עושה כוכבים מאפס, ממש ממש מכלום. מי הערב ישפוט? יואו כמה זה מדליק. אז תוציאו את הסמארטפון, זה רק שקל להקליק. מאות תיכונים ניסו את המזל, אבל רק 2 הגיעו לגמר. סביונים, תיכון גל. מי יזכה? מי יבכה? מי יוכתר לאליל? עכשיו אני פה, אז אפשר להתחיל! ערב טוב ישראל! 2 תיכונים הגיעו לגמר, ומיליוני צופים ברחבי הארץ כבר רוצים לגלות מי יזכה בפרס של 100,000 שקלים.
האם יהיו אלה תובל והסביונים המדהימים, המופלאים, המושלמים וההורסים מתיכון סביוני סביונים? או אולי להקת תיכון גל. אז בואו נצא לדרך עם הפיינליסטים הראשונים שלנו לערב. קבלו את אליאנה, שירה, נושרה, דניאל ולמד, להקת תיכון גל! לעצור את המוזיקה! לעצור את המוזיקה! גבירותיי ורבותיי, גמר כזה עוד לא היה לנו. אנחנו לא מוצאים את אליאנה. להקת תיכון גל לא תוכל להופיע ערב בגמר, אני מצטערת. מה זאת אומרת לא מוצאים את אליאנה? לעצור הכל! וואי וואי וואי! איזו דרמה! והכל בשידור חי. היי, נעים מאוד! מה שלומכם? אני ישראל, מהקפיטריה של תיכון גל. החלפתי פה את אלברט שיצא לפנסיה. הכנסתי לפה כל מיני חידושים טכנולוגיים. שנייה רגע. מירי המורה למתמטיקה. הנס שלך מוכן. יאללה, תסגרי סוגריים ובואי לקחת אותו. אור המורה לאנגלית, please, your progress, בואי לקחת את הטוסט. סליחה, אז כמו שכבר הבנתם, בלגן גדול עם הלהקה שלנו. אבל כדי להבין בדיוק איך הגענו לרגע הזה, אנחנו חייבים לחזור שבועיים אחורה לאולם החזרות של בית הספר. תעצרו את המוזיקה. 100,000 by the best high school win. הנה, חזרנו שבועיים אחורה. שבועיים לפני הגמר הגדול. להקת תיכון גל היו לחוצים מאוד. יותר נכון, דניאל היה לחוץ. כי לא היה להם שיר. אבל אם הוא היה שומע את החדשות הפחות טובות, הוא היה נלחץ הרבה יותר. היי. היי. סליחה, פשוט אני... כן. תודה. כן, בבקשה. זאת החדשות הפחות טובות. סליחה? אמרת משהו? לא, רק לאחל לך בהצלחה עם הלהקה. תודה. אני מבין שאת הולכת לספר להם על המורה יהודה. ישראל, אתה לא אמור להיות בקפיטריה? כן, אבל התחלתי לעשות טק אווי לכיתות. הנה, קחי את זה, תני את זה לדניאל, מלפפון ועגבנייה, הוא ביקש סלט חתוך גדול. מה זה? אצלי זה כמו באיקאה, מרכיבים לבד. שבוע שעבר הוא ביקש שוקו, נתתי לו פרה וקקאו. דרך אגב, אני גם המספר הכל יודע של העלילה. מה אתה אומר? אם אתה כל יודע, אז אולי אתה יודע מי עמד על יד הסנה הבוער. סמי הקב"ן. רגע, מורה, כן. מורה לתנ"ך. אני גם רוצה לשאול אותך משהו. תיבת נוח. כן. נכון? נכנסו לשם 2 גמלים? כן. 2 סוסים? כן. 2 חמורים? כן. 2 חתולים? כן. 2 כלבים? כן. 2 עכברים? אז מה נוח בזה? זה צפוף! ישראל! מיכל, המורה שלנו לתנ"ך, שהולכת לבשר בשורה שהולכת להלחיץ את הלהקה מאוד מאוד. המורה יהודה נסע? מה זאת אומרת נסע? לאן הוא נסע? לא חסרנו את זה. המורה יהודה, זוכרים אותו? הוא קיבל הצעה שאי אפשר לסרב לה. לביים באמריקה את סרט הנושא המדובר, באטמן נגד סופרמן, נגד ספיידרמן, נגד נמו, נגד אלזה ואנה, נגד שמפו, נגד קסקסים. בכל מקרה, ללהקה שלנו יש בימאית חדשה. תראו, אולי אני לא מה שציפיתם, אבל אני מאוד אוהבת תרבות ומוזיקה, ומה שחשבתי שאפשר לעשות, את יכולה שנייה להחזיק? תודה. זה שנגיד, הבנות יכולות להיכנס בצד תימני של ימה שיבולים שמסביב, ואז הבנים יעשו מסביב, ואז... לא, אפשר גם ללכת על משהו יותר מודרני, נגיד I'm a robot, I'm a robot, I'm a...
לא, אז אולי פשוט נלך לפגוש את סביוני סביונים. אתם תראו, לנצח אותם, זה מה זה שטויות. בוקר קשוח, מורים, תלמידים, עוד יום מצטיין ומשגשג עולה על תיכון סביוני סביונים הנפלא שלנו. יש לכם 15 שניות בדיוק להתמקם ברחבת המסדרים. יחד נצטיין תמיד, יחד כך אל העתיד, יחד אל הניצחון, יחד זה התיכון. יחד מצטיינים בלבד, יחד כל ברור אחד, יחד זה לא מאוחר, יחד נכבוש כל הר. תיכון סביונים ראשון, כי לנו הניצחון. תיכון סביונים לוהט, תיכון סביונים שולט. תיכון סביונים ראשון, כי לנו הניצחון. תיכון סביונים לוהט, תיכון סביונים שולט. והבוקר אנחנו שמחים לארח את היריבים שעומדים להפסיד מולנו בגמר הכוכבים של סיימון שיערך עוד שבוע בדיוק, להקת תיכון גל. אני רוצה להציג בפניכם את מי שעומד לנצח אתכם בגמר. הוא עשה מכם קציצות במהלך העונה, והוא ימשיך לעשות את זה בגמר הגדול. קבלו את נציג תיכון סביוני סביונים לגמר הגדול. קבלו את תובל! יחד עוד נזכה בגמר, יחד אצל סיימון סטאר. יחד כולנו כאן איתך תובל, נביס כאן את תיכון גל. תיכון סביונים ראשון, כי לנו הניצחון. תיכון סביונים לוהט, תיכון סביונים שולט. תיכון סביונים ראשון, כי לנו הניצחון. תיכון סביונים לוהט, תיכון סביונים שולט. לא צריך להילחץ. אני אומרת, בואו נשמור על אופטימיות. תראו, נחשוב על משהו. תיכון גל! שיהיה בהצלחה! May the best high school win. זה כאילו שהתיכון הטוב ביותר ינצח, זה באנגלית. אז מה? אליאנה, נכון? מוכנה נפשית להפסיד? הם נולדו להפסיד! תיכון סביונים, דקה ו20, כולכם הייתם בכיתות! זוז! סליחה, אדוני המנהל. סליחה. סליחה. זהו, זה הסוף שלנו. לא. אתם ראיתם את הסלטה המשולשת שהמשוגעות האלה עשו? וזה רק ההמנון של הבית ספר שלהם, כן? דניאל? זה אפילו לא עשיר. דניאל, תנשום. אליאנה, תגידי משהו. מה, את לא איתנו בזמן האחרון, מה יש לך? היא באמת לא איתם. משהו אחר מטריד את אליאנה בזמן הזה. משהו כל כך כואב וכל כך מפחיד, שהיא שומרת אותו רק לעצמה, ולא מסוגלת לספר לאף אחד. טוב, אתה לא חושב שהגזמת קצת עם המשחק הזה, אבא? מצחיק, נו, לא מתעורר. אבא, אתה יכול להתעורר בבקשה? מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה רוצה שאני אספר לך בדיחה? אתה רוצה שאני אקריא לך משהו מהעיתון? אתה רוצה שאני אשיר לך? אוקיי? אני אשיר לך.
Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, ooh. I would hold you in my arms. I would take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I've hurt myself by hurting you. באמת שרה יפה. רגע, רק עכשיו קישרתי, את מהלהקה הזאת בגמר אצל סיימון. כן. דוקטור, מה אתה חושב? מתי הוא יתעורר? זה כבר 4 ימים ככה. תראי, אליאנה, יש לי חדשות מצוינות, חדשות קצת פחות טובות. החדשות המצוינות הן שיש תרופה. מה זאת אומרת? זה מדהים, מה לא טוב בזה? אני מצטער, התרופה הזו לא נמצאת בסל. היא עולה 100,000 שקל. מה זאת אומרת? אנחנו עד עכשיו קיבלנו את כל התרופות בחינם. אני יודע, אבל התרופה הזאת לא נמצאת בסל. במה? סל התרופות. יש תרופות שכולם יכולים לקבל בחינם, ויש תרופות שצריך לקנות בכסף, במקרים של מחלות נדירות, כמו של אבא שלך. מה זאת אומרת? אני לא מבינה, יש מחלות שרק עשירים יכולים להחלים מהן? לצערי. יש לך משפחה אולי שיכולה לעזור? לא. מאז שחזרנו לארץ זה רק אבא ואני. אז אולי חברים קרובים שיכולים לעזור? אני מצטער. אליאנה? עומר! היי. היי, אתה שומע אותי? את שומעת אותי? יש פה המון רעש. כן, אני צריכה לספר לך משהו. מה? אני צריכה לספר לך משהו? אם יש לי משהו לספר. הכל ממש מצוין. מעלים אותי הרבה למגרש. קיבלתי מלגה מטורפת, ונחשי מה? נבחרתי לבצע את שיר פתיחת הליגה. את קולטת? וואלה. משהו חדש אצלך? עומר, come on, this is rehearsal time. אליאנה, אני חוזר אלייך תוך 5 דקות, בסדר? 5 דקות. ביי, ביי. Okay, guys, Omar is here. Let's start the music in 3, 2, 1. Yeah, all right. I can't stop the... I can't stop the feeling. I can't stop watching you when you dance, dance, dance. So just dance, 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 dance. All the things I shouldn't do, you dance, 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 dance. Inside so dance, dance. Great, guys. Thank you so much. Thank you. That was a great job. Thank you, Omar. Yo, Eliana. Elihu? My חברה. My ex-חברה, never mind. Okay, it's complicated. Go, guys. Good job. ליאנה, בבקשה, תעני. שיט, שכחתי.
אליאנה, בבקשה תעני. 100,000 שקל, אתם קולטים? שיש מצב שאנחנו נזכה בפרס האדיר, העצום, המטורף הזה? זה לא יאמן! אני לא מצליח להבין איך אתם חושבים על הפרס הזה כשעוד אין לנו אפילו שיר. וואי, בא לי שנזכה בפרס כדי שאני אקנה לך שיר, כדי שתירגע כבר, נשמה שלי. הנה אליאנה, מישהי מחושבת. נו, חשבת כבר מה את הולכת לעשות ב100,000 שקל? מה? הפרס טוש, חשבת כבר מה תעשי בו אם תזכי? תקשיב. אני רציתי לעשות מלא. כן, האמת שרציתי לשאול אתכם משהו. אם אתם כבר חשבתם מה בא לכם לעשות עם הפרס? ברור, צוללת, טיסן לאחי, סקייטבורד, סנואובורד, אושרת? טוב, קודם כל, את המחשב הכי משוכלל בעולם, ואוטו קטן לאמא שלי. שירן? 2 מילים יש לי להגיד לכם. ביונסה ברומא! מה איתך, דניאל? אני חשבתי אולי דווקא לעשות משהו טוב עם הכסף. מה זאת אומרת? זאת אומרת שחשבתי אולי להקים איזה מקלט לכלבים וחתולים חוסים. דניאל. אליאנוצ'קה, מה איתך? מה זה? על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב, על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב, הכל זורם טוב. מה זה? תלמידים חדשים באמצע השנה. רגע, מה זה הרעש הזה? זה בניגוד לחוק עזר עירוני. לא נראה לי שתהיה להם בעיה לשלם את הקנס, מורשת. מה הם מחלקים שם? לכאן, יאללה, זרוק לכאן. נווה, מה אתה חושב שאתה עושה? תצטרף לכל העושר הזה. ולתכנן את המסלול אני המלך, הדלק יספיק לכל הדרך. המוזיקה באוטו מתחננת שתגביר, וגם אם אתה תנמיך אף אחד לא יפסיק לשיר. יש דור שלם שמחכה לשמוע שלבלאגן כבר יהיה סוף. עזוב את הפקק ובוא נתחיל לנסוע, תן לאהבה לעקוב. על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב. על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב, הכל זורם טוב. חיפה, נתניה, הרצליה, על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב, על כביש החוף, רוח בשיער שוטף את הנוף, חבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, הכל יהיה טוב, הכל זורם טוב. על כביש החוף, עוד פעם יצא לי עוגה בטעם של עוף, גם את החביתה הצלחתי לשרוף. על כביש החוף, הופה! הנה אתם, איזה מגניבים אתם. בוא'נה, אתם חייבים לשמוע. כתבתי שיר על כביש 6. נו? זה בתשלום. אז מה תרצו לקנות? איזה סופגניה, דובדבנים, שתייה? אולי את המקום הזה, יא מיליארדרים. האמת שיותר רצינו לדעת אם אתה מחפש עובדים? מי? אתה ותשובה. לא בדיוק. אני בן אל, זה סטטיק. סטטיק? מה זה? זה שם של פוקימון. רגע. אז אתם לא עשירים. לא. פשוט חשבנו שככה יקבלו אותנו יותר בקלות, מאשר הם ידעו שאין לנו הרבה כסף. אז מה זה כל הדאווינים האלה? מכוניות, מתנות לתלמידים, נעל זהב, מידה 36 קראט? את האוטו אנחנו לוקחים לשטיפה בשביל מישהו, ואת השטויות האלה אנחנו מוכרים אחר הצהריים. הבנת? עובדים אחר הצהריים כדי לעזור בבית. וואו. מה אתה עושה? עוצר את הדמעות. טוב, התקלבלתם. אני משלם לפי שעה. כמה זה שעה? 60 דקות. הנה,
ככה תעשה בשבילך, ועכשיו תפסתי פוקימון. תראו מכאן. ביל גייטס ומרק צוקרברג. יופי, יופי של מדהים, אדון ישראל. זה יתאים בול לרשת שלנו. אני מסכים, זה מעולה גם ברמה השיווקית. נעים מאוד, בנות. זה בן אל, ואני סטטיק. מה זה סטטיק? זה שם של פוקימון. נכון. גם אני אמרתי לו את זה. תבינו, בנות, אנחנו מחפשים להשקיע במקום, לצרף אותו לרשת שלנו, מה שנקרא, בודקים את ההיתכנות הכלכלית. מאיפה הבאתם את זה, היתכנות כלכלית? בוא, כנס למחסן, תבדוק את ההיתכנות החיתוכית של המלפפונים, אחר כך את ההיתכנות הטיטואית והסמרטוטית. הם עשירים כקורח. מה קורה, חבר'ה? רוצים להזמין משהו לאכול? אתם רעבים, חבר'ה? אני מדבר אליכם. על מי אני מדבר פה? מה קורה איתכם? יואו, אני פה! שירן, אני הבנתי שיש היום מרק ג'וקים וגרביים מסריחות של כדורסלן, מה את אומרת? נשמע מעולה. נשמע מעולה. אוקיי, הבנתי. בוקר טוב, להקת תיכון גל. מה קורה? תודה רבה שהצטרפתם אליי לעולם האמיתי. בוקר טוב. תגידו, השתגעתם לגמרי? מה? חבר'ה, טוב, תביאו לי את אלה. תודה. יש לי משהו לספר לכם. יש עולם מחוץ למסכים האלה. יושבים בקפיטריה, לכל אחד מסך קטן. אתם כאילו יחד, אבל סנאפצ'אט זה לא העניין. במקום לתת עוד לייקוש או סמיילי חייכני, תתחילו לדבר אחד עם השני. תעשו לייק לעולם, צאו החוצה, הוא מושלם. תראו הנה אדם. תראה זה נחמד אם תשים את הנייד בצד. תעשו לייק לעולם, לייק לעולם. תקשיבי אחותי לדעתי, תקשיב לי אח תותח, הטרנד הכי חזק היום הוא יציאה מהמסך, אז אל תהיה תקוע כי יש עולם בחוץ, תרים אותה עיניים, זה כל מה שנחוץ. תעשו לייק לעולם, צאו החוצה, הוא מושלם. עוד תראה זה נחמד אם תשים את הנייד בצד. תעשו לייק לעולם, לייק לעולם. תעשו לייק לעולם, צאו החוצה, הוא מושלם. עוד תראה זה נחמד אם תשים את הנייד בצד. תעשו לייק לעולם, לייק לעולם. לייק לעולם. אז כמו שאתה רואה, תובל חתם. אחרי הזכייה אתה תייצג אותו בבלעדיות ל-15 שנה הבאות, עם אופציה להארכה לעוד 10 שנים. עכשיו, כל מה שצריך זה רק שתדאג שתיכון סביוני סביונים ינצח את התיכון גל האלה. אני לא חושב שזאת תהיה בעיה. אתה יודע,
כל שנה אני מחליט מי ינצח בגמר הגדול, ואופס, הוא מנצח. אופס. הכי חשוב, שטובה לא ידע מכלום. ברור. אבל תגיד, סיימון, אתה לא פוחת מהתיכון גל האלה? הם די טובים. תעשה לי טובה. חוץ מזה, שאת התוכנה החדשה שפיתחתי ליצירת לעיתים, אף אחד, אבל אף אחד לא יכול לנצח. פרפקט סונג, היצירה הנדרשת, מגה להיט. מגה להיט, המבצע, תובל. יובל, לא יובל, תובל סתומה. תובל, סתומה, את סתומה! תובל. תובל, המטרה, ניצחון בגמר הגדול. ניצחון בגמר הגדול, פרפקט סונג, דאונלודינג. הופה גנגאם סטייל. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. הללויה. Because I'm bad, you know it, I'm bad. רודוס, רק אני ולוקוס. Cause Uptown Funk don't give it to you. Dalla fuegra alegría Macarena, hey Macarena. אהי! די! חסר לי להיט. מה עם אדל? Hello from the other side. היא רק רוצה לרקוד, היי! פרפקט סונג, completed. איזו מתוקה אושרת הזאת, אה? איזה קטע. רציתי להגיד לך אותו דבר. על שירן. כן, אבל איזה סיכוי יש לנו עם בנות כאלה כשאין לנו כלום בעולם הזה? אני אומרת לך, זה לא הגיוני, ברור. כל כך מצחיק. זה היה ממש מצחיק. כן, רעיון מעולה לייבא את הדברים האלה. מה אתה אומר? לגמרי. מה קורה, בנים? הכל מצוין, עסקים פורחים. תגידו, בנות, מה דעתכן שנעשה פעם משהו ביחד? ביחד. את, אני וסטטיק. כאילו, מה נראה לכם? רק בגלל שיש לכם כסף אז כל בת ישר תתעניין בכם? האמת, זה בדיוק מה שאנחנו חושבים. וואלה. קטורזה הגזמת, בליל תבורי סטאט. קוראים לי סטטי גבר. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, וסיפורים שאף גבר לא קנה, תמיד עושה את הווינים בשכונה, כשכולם צועקים לה ביחידה נו בחייאת תביני, יש עליי דיבור שאת לא תאמיני, כל מה שאומרים עלייך לא מעניין, אני קורא לך ברבי את עונה לי לא. זה ברור שהיא עונה לי לא. זה ברור שהיא עונה לי ממש לא. ואני עוד מחכה, למה זה איתה כל כך קשה, שאומרים עליה כל מה שאומרים עליה, רק כי זה ברור שהיא יאללה, חפרתם כבר עד רמאללה, אולי תבינו כבר שוואלה, לא הכל קונים בכסף, תעשה לי נשים כסף, אז תפסיקו לנג'ס אינשאללה. ולא רוצה לפגוע, אז וואלה מאמי סורי, לא רוצה לשמוע. אמרתי לה תבואי, אתה די תבואי, יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, ומי את הסיפור שלך לא קונה, תמיד עושה את הווינים בשכונה, וכולם צועקים לי
אתן אומרות? ממש לא. אבל לא שיר? דניאל, תנשום. תנשום, תנשום. יופי, יופי. אני לא מבינה. מה הדיכאון? תתחילו לחייך. יש עוד 48 שעות, זה המון זמן. שאלוהים יעזור לי. לא, גם איך אפשר לעבוד ככה? איפה שירן? איפה אושרת? המורה, את מוכנה בבקשה להסביר לי איך תוך 48 שעות יהיה לנו שיר כזה שיהיה להיט שינצח גמר? מורשת, כל מה שצריך זה... סביך. הבאתי סביך. ישראל, אתה משגע אותי וגם ככה אני על הקצה. אז תרדי שלא תיפלי. נו, מה קרה? מספרים קצת בדיחות, המורה. בוא'נה, אתם חייבים לשמוע בדיחה גדולה. איזה אינדיאני אחד נכנס לארומה. אומרים לו, לשבת או לקחת? אז הוא אומר, לקחת לשבת. לקחת לשבת, אינדיאנים לשבת שלו. ישראל, מישהו פה עלול להיעלב. להיעלב? מה, יש פה אינדיאני בקהל? המורה, בבקשה ממך, אפשר להתרכז שנייה בלחשוב איך אנחנו משיגים פה שיר כמו שצריך? תודה רבה באמת שהצטרפתם אלינו, מריקית ואשלי. תראו, לא צריך להמציא שיר, צריך למצוא אותו. צריך להסתכל על מה שיש, צריך לפקוח עיניים, לפתוח אוזניים, להקשיב לכל אחד, ואז זה פשוט יגיע. אני יכול להגיד משהו? לא. המורה, הרגע אמרת להקשיב לכל אחד. סליחה, כן. אני חושב שאתם סתם מסתבכים. כל מה שצריך זה לבשל את השיר הנכון. סליחה, די, אתה השתגעת עכשיו? מה זאת אומרת לבשל שיר? שיר זה כמו אוכל. הוא צריך לבוא מהלב ולהיות טעים לכמה שיותר אנשים. אבל כדי לבשל שיר, אתם לא יכולים להישאר פה. אתם צריכים לצאת החוצה, לרחובות. לרחובות? לרחובות? זה בניגוד לתקנון בית ספר. לא, החוצה, המורה, להרגיש את הטעמים, לפגוש אנשים, לראות מה בא להם לאכול. ויאללה, לערבב. אני גם אקרא לסטטיק ובן אל. סטטיק, בן אל. ישראל, מה זה? לאן הבאת אותנו? לשוק, לערבב. אבל כבר עדיף הריקוד רובוטים. קודם כל נושמים את האוויר, עזבנו את הכיתה, יצאנו אל העיר, ואז אפשר לשאול כבר, תוציאו את הסיר, כי זאת השאלה, איך מבשלים פה שיר. לוקחים 2 קילו לחם, מילים 5 כוסות, עכשיו שופכים קצת עצב, אין מה לעשות. קפוץ של מה מציק לי? קורטוב של נחמה, ולכל זה הוספתי כפית של נשמה. מתחיל לקרות פה משהו, אל תהיה בשוק. עכשיו בן אל מוסיף פה קוצים של ארטישוק, ולסיום תוסיפי 3 כפות אמת, תתמלכי גן עדן ואמא אני מת, ולסיום קצת רגש, ומקל שקינמון, ואז אפשר לגשת לריקוד של הפזמון. ויאללה לערבב, יאללה לערבב, זה שיר שלא נולד לא סתם, זה מדים מהלב. יאללה לערבב, אתה הולך להתאהב, זה השיר הכי טעים, הכי מדהים, אז לערבב. אתם מבינים? בכל מקרה השיר שלכם יהיה כמו כוסברה. או שיאהבו אותו או שלא. אז תצאו מהלחץ ותזרמו עם מה שעושה לכם טוב. כן, אבל איפה המסר? מה האמירה? הנה, איך האמירה? לא רע! כוסברה! נהדר, פשוט באמת. אז יש פזמון סבבה, תוסיפו עבדיה, יש פה פוטנציאל לזמר די מצליח, קחו מילה של סטטיק, נפתח התיאבון, תודו אתם רוצים לרקוד שוב את הפזמון. ויאללה לערבב, יאללה לערבב, זה שיר שלא נולד לא סתם, זה מדים מהלב. יאללה לערבב, אתה הולך להתאהב, זה השיר הכי טעים, הכי מדהים, אז לערבב.
דני, יש לנו בעיה. כן, אני יודע, התספורת של תובל על הפנים. אל תדאג, מחר על הבוקר אני עושה לו החלקה יפנית, מסדר את זה. מה אכפת לי מהתסרוקת של תובל טמפית? יש להם להיט. למי? לחלב ודבש, למי? ללהקת תיכון גל. הם בישלו שיר, משהו מהלב. אוי, מהלב זה נשמע ממש לא טוב. מה עושים? אני חושב שיש לי התחלה של רעיון. דבר אליי. ממש. הלו. הלו. אתה מבין, אני לא יכולתי לבקש מהם לוותר על כל החלומות שלהם בשבילי. בשבילנו. סליחה על ההפרעה, אני פשוט צריך לסדר פה כמה דברים. אתה לא... כן, כן, אני פשוט לא רק היריב שלך מסביונים. אני מתנדב פה במחלקה 3 פעמים בשבוע. וואלה. כן. האמת שהחלום שלי זה בכלל להיות רופא, פשוט בסביונים, כולם מצפים ממני כל הזמן להיות הכוכב, אז... האמת שהחלום שלו תמיד היה שאני רופאה. כל החיים תמיד אומר לי, אליאנה, ממוצע 110 בבגרות, לימודי רפואה בהרווארד, פרס נובל בגיל 35. טוב, נראה שהוא צריך להיות אבא שלי, כי זה בדיוק החלום שלי. אליאנה, הוא יהיה בסדר. הלוואי. אני יודע שאנחנו יריבים והכל, אבל אם את צריכה משהו, אז אני פה. תודה. אז מה? כל אחד והסודות שלו, אה? כנראה. סליחה, אני חייבת לענות לזה. בטח, אני סיימתי. עומר, היי, מה זה לא אמצע הלילה אצלכם? משהו כזה. ליאנה, התקשרתי לאחל לך בהצלחה בגמר. לא האמן שזה עוד יומיים, אה? כן, זה בלתי נתפס. גם נגיד לך שאני די מתגעגע. גם אני. את יודעת, אני חושב שאתם בקלות לוקחים את הגמר הזה. אין לכם בעיה לנצח את התובל השחצן הזה. האמת שהוא לא כזה שחצן, הוא דווקא די... כאילו... סבבה. עומר? כן, כן, אני פה. חוץ מזה, ליאנה? הכל בסדר? כן. כן, הכל... ממש בסדר. אנחנו עם עוד ידיעה מאחורי הקלעים של הגמר הגדול של הכוכבים של סיימון. מה קורה שם בין שני היריבים הגדולים של הגמר? תובל מתיכון סביונים ואליאנה מתיכון גל, או כמו שאפשר להתחיל כבר לקרוא להם, תובליאנה. עד לפני דקה הלב שלי שכח לזכור, ועכשיו הוא התבלבל ואי אפשר לבחור. אחד נמצא רחוק רחוק, שני קרוב עם לב זר. אליאנה, זה הרגע להחליט עכשיו. עכשיו אצלה זה לילה ואצלי בכלל זה יום, הכל נראה קצת מטושטש, אולי כמו חלום, והלב מתגעגע, הוא עדיין מאוהב. כן אומר, זה הרגע להחליט עכשיו. היא האויב שלך בגמר, אז די תפסיק לחשוב, מהמצב הזה תובל כבר לא יצא שום טוב. אבל היא כל כך עצובה וחכמה ומגניבה. תובל, כן זה הרגע להחליט עכשיו. עכשיו הרגע להחליט מה אני רוצה. עכשיו הרגע להחליט על איזה מעשה, כי היחיד שלא נופל הוא סתם לא מנסה. זה המקום, זה המקום
עכשיו. ליאנה, אני רוצה לחזור. מה אתה אומר? אז אולי לא היית צריך לנסוע לאמריקה, גאון? אתה, אל תדבר אליי בכלל. מאיפה צצת? חמוד, היא אומרת לי. זה חמוד? לפחות אני יודע מה עובר עליה בתקופה הכי קשה בחיים שלה. כן. כן. וואו, שקט שניכם. אליאנה, תקשיבי. לא, אתם לא פה בכלל. אתם בראש שלי. נכון, אבל הוא בראש שלך באמריקה, ואני בראש שלך בישראל. כן? כן. די, בבקשה, אני משתגעת. צאו לי מהראש. אני לא יכולה להתעסק בזה עכשיו. עכשיו הרגע להחליט מה אני רוצה להחליט על איזה מעשה, כי היחיד שלא נופל סתם לא מנסה. זה המקום, זה המצב, כן אני זה הרגע להחליט עכשיו. אוקיי, החלטתי שאני ממש לא יכולה לחשוב על זה עכשיו. הדבר היחיד שחשוב זה להשיג את הכסף לאבא. הלו, אמא? תגידי, כמה כסף נשאר לי בחיסכון מהבר מצווה? ולאוניברסיטה? שלום, הגעתי לאלעל. אני רוצה להזמין כרטיס טיסה לישראל כמה שיותר מהר. זה המקום, זה המצב, כן אליאנה. זה הרגע להחליט עכשיו. זה הרגע להחליט עכשיו. זה הרגע להחליט עכשיו. זה חייב לעבוד. הנה את. בבקשה, שתי. מה זה? מה זה? כאילו שאני לא שמתי לב שאת מסתובבת כבר שבוע עם הראש בתוך הרצפה, כאילו אני לא יודע מה קרה לך. אז את יודעת מה, אליאנה? לא מעניין אותי מה קרה לך, העיקר שתהיי מאושרת. תגידי תודה שיש לך חבר שהוא מצטיין לכימיה, כי מצאתי באינטרנט פורמולה לתרופת סבתא עתיקה שתוציא ממך את כל שמחת החיים שעוד נשארה בך, ותגרום לך להיות מי שאת באמת. שתי. נווה. אתה חבר טוב. אני יודע. באמת, אבל נראה לי שכדאי שאני אמצא את שמחת החיים שעוד נשארה בי פה, ולא... מה? את בטוחה? זה פורמולה מעולה? בטוחה. מה? פעם הבאה תכין לי עוגה. זה מפצים. כן, אדוני המנהל. אין לך מה לדאוג. אני אומרת לך, מצאתי שיר. מצאת שיר? כן, מצאתי, כן. שיר מקסים, כן. אני יודעת שיש רק עוד 24 שעות. באמת, אתה יכול לסמוך עליי, הכל ממש בסדר גמור. ביי. מה עכשיו? מה עכשיו? שיר יש, אבל אין תפאורה, אין תאורה, אין תלבושות. אבל יש תה, אני אכין לך תה. תודה, ישראל, מה הייתי עושה בלעדיך? אני כל כך צמאה. מיץ עשב חיטה? אני חולה על זה. ישראל, לא ידעתי שהתחלת להכין כאן מיץ עשב חיטה. זהו, שאני לא. לא מה? מה שתית? הכל בסדר? כן, אני מרגישה מצוין. סיבלו. וואו, ביילה. זה לא פסטיגל, זה הקרנבל של מיכל. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Mueve, dale, vamos. Sabrosito, vamos a bailar. ¡Vamos! ¡Es la cosa! ¡Ese que flip! ¡Vamos! Una mexicana se puso a bailar. Sudaba tequila, yo quiero probar. Beyoncé, Rihanna, la van a envidiar. Baila como diosa, she knows how to dance.
היי, דוקטור, כן. לא השגתי את הכסף עדיין. כן, ברור שזה דחוף, תאמין לי שאני יודעת, אני פשוט לא יודעת איך אני משיגה את הסכום הזה. אני אעדכן אותך, ברור. תודה. אוקיי, קודם כל, תנשמי. לנשום. לנשום זה תמיד רעיון טוב, אליאנה. סיימון סטאר? יש לך את הכבוד. הכל בסדר, מותק? לא. האמת שלא כל כך. אני אהיה מאוד ישיר איתך. אני מבין שאת צריכה סכום כסף גדול כדי לעזור לאבא שלך. משהו כמו 100,000 שקל. אז איך אתה יודע מה, אתה עוקב אחריי? ברור. ואני מוכן לתת לך את כל הסכום. אפילו עכשיו. באמת? וואו, זה כל כך נדיב מצדך. אני לא יודעת איך להודות לך, אני אחזיר כל שקל, אני נשבעת. את לא צריכה להחזיר שום דבר. וואו, את רק צריכה לעשות משהו אחד קטן בתמורה. מה? פשוט לא להגיע לשיר שלכם בגמר הגדול. מה? אתה רציני? לגמרי. מה זאת אומרת לא להגיע? פשוט להיעלם? אני לא יכולה, זה יהרוס אותם. אם אני לא מגיעה, תיכון גל הפסידו אוטומטית בגמר. בגמר הגדול. אמרו לי שאת בחורה אינטליגנטית, אליאנה. תקחי את הצ'ק הזה, אבא שלך יבריא וכל הסיפור הזה יהיה מאחורייך. מה את אומרת, אליאנה? אז מה אתם הייתם עושים? דבר אחד בטוח, אם לאליאנה היה את האומץ לשתף את החברים שלה, אולי כל זה לא היה קורה. כי לפעמים זה טוב לדבר, לשתף, לספר, דווקא שכואב. כי תמיד יהיה מישהו שיקשיב לנו ויראה לנו את האור בקצה המנהרה. דבר דבר אל תשמור בפנים, דבר דבר אל תסתיר את הפנים, דבר על כל מה שבוער, על כל מה ששובר, על כל מה שגומר אותך. דבר דבר תשחרר את הסודות, דבר דבר על הפחדים, על הפרדות, דבר על כל מה ששורף, על כל מה שחולף, על כל מה שטורף אותך. דבר נקי, גם כשכואב, דבר ישר, מהלב. גם אם קשה, אתה יודע כל אחד סוחב עליו בסוף סיפור אחר. דבר פשוט, גם כשכואב, דבר ישר, מהלב. גם אם קשה, אתה יודע כל אחד מחפש בסוף היום איזה חבר. דבר דבר ותשתחרר. דבר דבר כולם קצת מתביישים, דבר להסתתר זה עניין לחלשים, דבר על כל מה שצובט, על כל מה שבועט, על כל מה ששורט אותך. דבר נקי גם כשכואב, דבר ישר מהלב. גם אם קשה אתה יודע שכל אחד סוחב עליו בסוף סיפור אחר. דבר פשוט גם כשכואב, דבר ישר מהלב. גם אם קשה אתה יודע שכל אחד מחפש בסוף היום איזה חבר. דבר דבר תשתחרר. ששובר, כל מה שגומר אותך. דבר נקי, גם כשכואב, דבר ישר, מהלב. גם אם קשה, אתה יודע כל אחד סוחב עליו בסוף סיפור אחר. דבר פשוט
תיכונים ניגשו לאודישנים, רק 2 הגיעו לגמר. צופים יקרים, קהל נכבד, ברוכים הבאים בשידור חי לגמר הגדול של הכוכבים של סיימון! סיימון, איזה חתיך אני סיימון כוכבים ומדליק סיימון, פשוט מושלם ערב טוב ישראל! 2 תיכונים הגיעו לגמר, ומיליוני צופים ברחבי הארץ כבר רוצים לגלות מי ינצח בגמר הגדול ויזכה בפרס של 100,000 שקלים. אז בואו נזמין לבמה את הפיינליסטים הראשונים שלנו לערב. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אליאנה, שירן, אושרת, דניאל ולבה, להקת תיכון גל! לעצור את המוזיקה! לעצור את המוזיקה! גבירותיי ורבותיי, גמר כזה עוד לא היה לנו. אנחנו לא מוצאים את אליאנה. אני מצטערת, אבל להקת תיכון גל לא תוכל להופיע ערב בגמר. מה זאת אומרת לא מוצאים את אליאנה? זה מה שזאת אומרת, אנחנו לא מוצאים את אליאנה. אליאנה, אם את שומעת אותי, אז בבקשה תבואי. אנחנו צריכים אותך ואנחנו צריכים אותך עכשיו. וואו, אושרת, ממש לסי שובי הביתה. כן, גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, גם זה קורה בשידור חי. בחורה עם פחד קהל שהורסת לכולם את הכיף. אבל התקנון בגמר הכוכבים של סיימון מאוד ברור במקרים כמו אלו. ואנחנו נאלץ להכריז על ניצחון טכני של תובל. לא כל כך מהר. מה אתה רוצה, נמש? אתה מבין שאנחנו בשידור חי. כן, סליחה על זה, אני פשוט קראתי את התקנון של התוכנית כבר לפני חודשיים, אני הורדתי אותו לסמארטפון שלי, וראיתי שם שלפי סעיף 12ג' תת סעיף 3.6 לא יוכרז הניצחון טכני כל עוד לא נעשו כל המאמצים כדי לאתר את המתמודד הנעדר. נהדר. אם כן, פרסומת אחת ונחזור לתוצאות הגמר הגדול. אל תלכו לשום מקום. יש לך דקה למצוא אותה, נמש. טוב, מה אנחנו עושים? אנחנו חייבים למצוא אותה מהר. יכול להיות שקרה לה משהו. אוקיי, אני ומורשת נחפש בחניון ואתם תחפשו במסדרון. לא. אם אנחנו נלך, הוא יוכל להכריז על ניצחון טכני לסביונים. צריך שיקרה משהו על הבמה, צריך למשוך זמן. אוקיי, אבל איך מושכים זמן? אנחנו! חבריה, מה אתם עושים פה על הבמה? אנחנו יכולים לעזור. אתם? איך? הכסף שלכם לא יעזור לנו פה הפעם. אז זהו שאנחנו עושים עוד דברים חוץ מכסף? כמו מה? אנחנו שרים. שרים? יש לי רעיון ענה. סליחה. נבל, מה אתה עושה? תכף תראה. מצאתם אותנו, חייבים לחזור לשידור. אוי, סיימון. מה אתה עושה, נווה? כל התוכנית רשומה לי בכרטיסיות. תן לי את זה כבר. דניאלה! חזרתם אלינו לגמר הגדול של הכוכבים של סיימון. חזרתם אלינו לדרמה הגדולה בכוכבים של סיימון. ועכשיו אני רוצה להזמין צמד אלמוני שירים את האולפן. גבירותיי ורבותיי, מה זה, איך קוראים את זה? קבלו את סטקטיק ובן אלף. זה אנחנו! אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על הטובר בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה פסה עם סלסולים.
המקום הכי חם במזרח התיכון, מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלאגן בתל אביב. חולים על מעולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבאסים יעשה לך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שם. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחד, תתארגן על אוטו ועל בגד יד. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה פסה עם סלסולים. את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזור ולקום. לא, לא אמרתי לך שום דבר. לא אמרתי אף פעם מה עשיתי לא בסדר או בטעם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. אתם חזק! אין הרבה בוויזה. אוקיי. של מה? והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחד, תתארגן על אותו והבגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה פסה עם סלסולים. וואו, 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 איזה יופי. אין הרבה בוויזה, הבאתם לי את הקריזה. קל. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, פרסומת גמר אחרונה, ונחזור אליכם. אל תלכו לשום מקום. בנים, רק רצינו להגיד לכם תודה. זכותכם יכול להיות שעוד נמצא את אליאנה. זה בסדר. הייתם ממש ממש טובים, באמת, תודה. תודה. חכו, בנות. יש לנו משהו להגיד לכם. מה? דברו. מה קרה? אין לנו איביזה ואין הרבה בוויזה. מה? אנחנו לא באמת עשירים, האמת שדי ההפך. פשוט חשבנו שרק ככה תקבלו אותנו. וואלה. אתם יודעים משהו? עכשיו דווקא יש מצב שאנחנו נצא איתכם. וואלה? בגלל שאין לנו כסף? לא. בגלל שאמרתם לנו את האמת. אתם רוצים לעזור לנו למצוא את אליאנה? ברור. אז אין זמן, אנחנו חייבים למהר. חזרתם אלינו לגמר הגדול של הכוכבים של סיימון. חזרתם אלינו לתוצאות הגמר הגדול של שמשון ויובב, מצאתם את אליאנה? לא, אנחנו צריכים לעשות... מה איתכם? שוקולד מנטסטטיק, מצאתם אותה? אם כן, אני רוצה להכריז על המנצח בגמר הגדול של הכוכבים של סיימון. המנצח הוא... רגע, סיימון, רגע. מה עכשיו? הרייטינג בשמיים, סיימון. הצופים בטירוף מהדרמה וזה רק עולה. אתה חייב למשוך זמן. תמשוך כמה שיותר עד ההכרזה על תובל. אוקיי. עד שנכריז על המנצח בגמר הגדול, יש לנו הערב אומן אורח מושלם. הוא מלחין, הוא מנגן, הוא שר, הוא מוכשר, הוא חיבר מאות שירים שהפכו לנכסי צאן ברזל בתרבות הישראלית. גבירותיי ורבותיי, האיש והאגדה, רמי קליינשטיין!
יפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההיפגעות, להתמכר ללב המתפקע, לדמיון המתפרע, לאושר הנוגע, בעומק הכאב, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה, אתה עוד תגלה. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה, קבליני אל שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, בוא במודיה, עוד לא תמו כל פלאייך, עוד הזמר לא שר, עוד ליבי מכה עם לייך, ולוחש לו בלילה, את לי את אחת, את לי את אמוות, את לי את המעט שנותר, קחי לך תפוחים ותמרים, המתיקי את יומך, הוא לא שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. עכשיו אתם קחי לך הוא לא שווה, זה מתרוצץ אצלך בלב. שישמור אותך האל, יגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר, והוא למענך, שתיגע בכל כוכב, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור, למצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. La la la, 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 שתישאר צעיר לנצח. La la la, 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 שתישאר צעיר, שתישאר צעיר לנצח.
ותודה רבה גם לסבתו, המחליק האולימפי שלנו. הטלטלים של סבתו משודרים בחסות ביסלי גריל. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, הרגע לא כולנו חיכינו. המנצח בגמר הכוכבים של סיימון, עונה 17. הוא... רגע! לא כל כך מהר, סיימון. אליאנה! תכף תבינו הכל. מה? נראה לי שזה שלך, לא? אליאנה, מה זה? מה זה? זה לא גמר, זה בטוח. סיימון רצה שסביונים יזכו בגמר, אז הוא הציע לי 100,000 שקל כדי שאני ארוס את ההופעה שלנו. מה? אתם לא יודעים את זה, אבל... אבא שלי, הוא התמוטט לפני שבועיים. אני לא סיפרתי כי נכנסתי לכזה הלם שפשוט לא הצלחתי לספר. ואז אמרו לי שהתרופה עולה 100,000 שקל. ולא יכולתי לבקש מכם, כי אתה רוצה טיסן וצוללת, ואת רוצה אוטו לאמא. לא יודעת, פשוט לא הצלחתי לספר, מצטערת. איך לא אמרת שום דבר? את רצינית? שכחת שאמא שלי עשירה? היית נותנת לה. ממש, אליאנה. מסתבר שאת לא רק זמרת, את גם שחקנית. שלא לומר סחטנית. היי, מה זה? אל תגידו לי, היי. היא נקלעה למצוקה כלכלית וניסתה לסחוט אותי. אותי! 100,000 שקל, היא אמרה. 100,000 שקל או שאני לא עולה לבמה. זה בדיוק מה שקרה, קחו אותה מכאן. כן, ממש לא, אתה לא תיגע בה, אתה שומע אותי? גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לדבר! המנצח בגמר הכוכבים של סיימון, עונה 17, הוא תובל בתיכון סביוני סביונים! לעצור את המוזיקה! לעצור את המוזיקה! היי, זה משפט שלי. מה קרה, תובל? צופים יקרים, כל מה שאליאנה אמרה עד עכשיו, זו האמת. מי שמשקר פה זה סיימון. הוא תכנן את הכל. כבר 20 שנה שהוא קובע מראש מי יזכה בגמר, ואתם בבית מצביעים סתם. עוד לסחוט ילדה קטנה בשביל זה. איומים, רמאות, שקרים. אתם לא צריכים לקחת אותה. אתם צריכים לקחת אותו, קדימה! אתם עוד תשלמו על זה. בעיקר אתה תשלם על זה. אני רציתי לסדר לך תפקיד בראש גדול! וזה לא הכל. יש לו גם שותף. המנהל שלי. עוד פעם. לא. שכחתי מה שעולה, סליחה, אני חייב ללכת. תעזוב רגע. מה זה? מה אתם עושים? עזוב אותי! שחרר! טובה, איך ידעת? אני שמעתי את המנהל שלי ואת סיימון מדברים. ואז ראיתי את המצב של אבא שלך, אז הבנתי הכל. תודה. אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיך. האמת, אליאנה, אני לא עשיתי את זה לבד. מה זאת אומרת? אף אחד לא ידע. מישהו עזר לי. מישהו שהגיע רק אתמול מאמריקה. אני לא מבינה מה קורה פה, גם אתה יודע על אבא שלי? כן, אני יודע. ואני יודע שאת צריכה כסף. אז אני הוצאתי מהחיסכון שהיה לי מהבר מצווה ומהחיסכון לאוניברסיטה 50,000 שקל. ואני עבדתי בפיצריה, פלוס הכסף שלי מהמלגת כדורסל. וחסכתי גם 50,000 שקל. מה, אני לא מבינה, מה אתם אומרים לי? שאת לא צריכה לדאוג בקשר לכסף. אליאנה, אבא שלך מקבל את התרופה כבר מאתמול בלילה. והיא עובדת, התרופה עובדת. אבא שלך עברי. לא רק שהוא עברי, הוא הגיע הערב במיוחד כדי לשמוע אותך שרה. אני לא מאמינה שאתה בסדר. אליאנה, יש לך חברים נפלאים. אבא. אליאנה. סטטיק! שרת! בן-אל! שירן! ישראל! מרקו! מה זה, ערוץ ויבה? סליחה, אני לא רוצה ללחוץ, אבל אתם לא תשאירו, סתם התעוררתי. רגע, אני לא מבינה. אז מי בסוף ניצח בגמר הגדול של סיימון? אתם יודעים מה אני חושב? שגם השנה, כולנו המנצחים. אז מה אתם אומרים, חבר'ה?
שרים ביחד. כן? אוקיי. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים באהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, אל תגיד אבל, שוב כאן, זה הייסון פסטיגל. ואיזה שנה, שנה משונה, איך הכל הסתדר, איך הכל השתנה. עכשיו זה ביחד, עכשיו להקה, כן זה לא יאמן, שכבר שוב חנוכה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, שרים באהבה. עכשיו שרים ביחד, ניצחנו את הפחד, יש לנו תקווה, תיכון שרים באהבה. אל תגיד אבל, שוב כאן, זה הייסקול פסטיגל. אז מה למדנו היום? למדנו שאם יש משהו כואב, צריך לדבר עליו. כל הפסטיגל הזה החזיר אותי לתקופת הילדות שלי לבית הספר. יש פה מורים, מורות? כן, כן, יופי, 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 עכשיו חופשה, כן. אתם יודעים, אני זוכר את המורה לגיאוגרפיה שלי, שכל הזמן הייתה יורקת, יורקת, יורקת. כשהייתי עושה מערכת, בערב הייתי שם אטלס, מחברת ובגדי החלפה. כל פעם שהייתי פותח את האטלס בשיעור, היא הייתה מטביעה לי את גוש דן. אמרתי לה, המורה, אם אפשר קצת ימינה, לפחות תעלי את הכנרת. אני זוכר גם משפטים של מורים, משפטים. ישראל, מחר אני רוצה לראות את ההורים שלך. אמרתי לה, המורה, אם הגענו למערכת יחסים כזו, אז גם אני מחר רוצה לראות את ההורים שלך. או שפעם שמתי את הרגליים על השולחן, מה היא אומרת לי? תגיד לי, מה שאתה חושב, שאתה במסעדה? אולי אתה רוצה גם כוס קפה? אמרתי לה, לא המורה, תה ועוגיה. היא אמרה לי, מה? תצא חוצה! אמרתי לה, אין בעיה, אבל קודם חשבון. גם הציונים, פעם היו ציונים, מספיק, 60, 90, נכון? עכשיו זה במידה רבה מאוד, במידה רבה, עוד מעט יהיה ציונים באימוג'י. אתה תצליח במבחן, ישלחו לך רקדנית פלמנקו. אתה תיכשל, ישלחו לך קקי מחייך. רמי קליינשטיין. אתה יודע, רמי, אתם מכירים את זה שאתה משחק עם הילד שלך אופניים, שאתה עושה איתו ככה? כן. אז יום אחד שיחקתי עם הילד שלי ולא זזתי. אז הוא אומר לי, אבא, נו, אמרתי לו, לא, אופניים חשמליים. רמי, השיר מתנות קטנות. כל מי ששומע את השיר הזה, לוקח וחושב איזה מתנות הוא קיבל. אני קיבלתי 7 ילדים, שזה המתנות הקטנות שלי. כן. אצלי זה כמו... לא מגיע להם, הם עוד קמים בלילה. אצלי זה כמו בבושקה, הם יוצאים. קיבלתי כמובן גם את אשתי מתנה. כשקיבלתי את אשתי מתנה, פתחתי לראות ואין פתק החלפה. אז רמי, אני רוצה לבקש ממך, יחד עם כל החברים של הפסטיגל, להעניק לכל האנשים כאן, ואתם שרים איתנו את מתנות קטנות. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור יצא משחקים, שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב, פותח דלתות, ולא שקטן, אלא אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו כוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש.
עד יום שישי, מרפסת ועיתון. השמש כמו דאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלון, ושום שערה כבר לא תסביר פה את השקט. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב, מתגנב, פותח דלתות. אלו שיר קטן, אלו שיר קטן, אלו שיר ישר, אותו שיר ישר, שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות קטנות, מתנות קטנות, תודה רבה לכולכם, ניפגש בפסטיגל 2017.